שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה אנחנו נראה איך המטריצה הצמודה עוזרת לנו לחשב את ההופכית של מטריצה A הפיכה. בואו נתחיל. כהרגלנו, ניזכר במונחים ובמשפטים שכבר ראינו. יש לנו A מטריצה מסדר N על N עם איברים בשדה F. הגורם הלינארי ה-IJ של A הוא הסימן והמינור ה-IJ. המשוכלפת של כל הגורמים הלינאריים נקראת המטריצה הצמודה, ה-A join שלנו. A והצמודה שלה מתחלפות בכפל, ותוצאת ההכפלה זה מטריצה סקלרית, כשהסקלר הוא דת A. הדטרמיננט של ה-A שווה לדטרמיננט של A בחזקת N מינוס 1, כש-N זה סדר המטריצה. A הפיכה אם ורק אם ה-A הפיכה. מה נעשה בשיעור הזה כמובן? נמצא נוסחה ל-A מינוס 1 באמצעות המטריצה הצמודה. ואז נממש את הנוסחה עבור מטריצות מסדר 2 על 2 ונקבל נוסחה כיפית. אתה אוהב כיפית? האמת, גם אני. ובדוגמה אני אראה לכם איזה מזל שיש לנו נוסחה כיפית שאפילו קל לזכור אותה. אבל תחילה, המשפט. A מטריצה ריבועית מסדר n על n, אז A מינוס 1 שווה ל-1 חלקי הדטרמיננט של A, אם A הפיכה, אז הדטרמיננט שונה מ-0, אפשר לכתוב 1 חלקי הדטרמיננטה, כפול ה a של A. ההופכית שווה ל-1 חלקי הדטרמיננטה, כפול האג'וינט של A. בואו נראה את ההוכחה. A הפיכה, לכן המטריצה A מינוס 1 קיימת, וגם דת A שונה מ-0. אלה שני דברים שנשתמש בהם בהוכחה. נסתכל במשפט שלנו. A כפול האג'וינט של A שווה לדת A כפול I. שימו לב שכל הזמן אנחנו ניגשים למשפט, לוקחים אותו. אחד הכיוונים של השוויון, a כפול a ג'וינט או a ג'וינט כפול a, ומשתמשים בזה בשביל לעשות דברים נוספים. ניקח את השוויון הזה, נכפול ב-a מינוס 1, וגם אחרי זה נוכל לחלק ב det a אז נכפול משמאל ב-a מינוס 1, a מינוס 1 כפול a כפול a ג'וינט, שווה ל det a שאותו נכפול משמאל ב-a-1, מינוס זה a-1 מינוס כפול דט-A. כמובן שלא צריך את I, כבר יש לנו מטריצה אחת אחרת במקומה. זהו, a-1 מינוס כפול A שווה ל-I. והנה a-1 מינוס שאותה אני מחפשת, ולכן אנחנו נרצה לחלק בדטרמיננט של A, שמותר לנו כי הוא שונה מ-0. אז בואו נחלק את שני האגפים ונכתוב את a-1 מינוס כנושא הנוסחה. ומה נקבל? ש-a מינוס 1 שווה לאחד חלקי הדטרמיננטה כפול ה-a-joint של a. זהו, וזו בדיוק הנוסחה שכתובה לנו למעלה, וסיימנו להוכיח את המשפט, היה ממש פשוט. בואו נראה דוגמה. שיעור קודם, כבר הכרנו את המטריצה a שלנו, וגם ראינו את המטריצה הצמודה שלה, את ה-a-joint שלה, שהייתה המטריצה הזאת. עכשיו, אנחנו מכירים את המשפט a כפול ה-ajj של a שווה לדת a כפול i, מתוך זה הצלחנו לחשב את הדטרמיננטה בקלות, שזה האיבר במקום האחד אחד של המכפלה, כלומר שורה ראשונה של a אם עמודה ראשונה של ה-ajj נותן לי את הדטרמיננטה, עשינו את החשבון וקיבלנו 26. עכשיו בואו נמצא את a-1. מינוס לפי הנוסחה שלנו, a-1 מינוס שווה 1 חלקי הדטרמיננט של A כפול ה-A של A. בואו נציב את הכל פנימה ונקבל. 1 חלקי 26 כפול ה-A של A. למה זה שווה? נכפול, נכניס את ה-26 פנימה, והנה מה אנחנו מקבלים? כל המספרים שיצאו פה שאנחנו רואים כאן. Hah, אתה אומר, מזל שלא היה צריך לדרג. נכון, תחשבו שהיינו צריכים להגיע למספרים האלה על ידי החישוב הרגיל של A מינוס אחד עם האלגוריתם של דירוג מטריצה. זה היה יוצא ממש ממש מסובך. לעומת זאת הפעם, איך שחישבנו את זה, לחישוב הג'וינט היה מאוד פשוט, סימנים מינורים, זה היה מכפלה וחיבור של מספרים שלמים בלבד, שחלפנו, היה ממש פשוט, חישוב הדטרמיננטה ממש פשוט, כפלנו הכל ביחד. מחשבונות פשוטים יצא לנו מטריצה קצת פחות נחמדה. אבל שימו לב שלו הייתה לנו כאן מטריצה מסדר 4 על 4, החשבונות היו הרבה יותר מסובכים ולא יעילים. למה? כי עבור מטריצה 4 על 4 היינו צריכים לחשב 16 מינורים, שכל אחד הוא דטרמיננטה מסדר 3 על 3. טוב, זה כנראה קצת פחות יעיל. עכשיו אנחנו נראה עוד מקרה אחד פרטי שיוצא נוח, וזה המקרה של מטריצות מסדר 2 על 2. בואו ניקח מטריצה 2 על 2 כללית, A, B, C, D, ועבורה נחשב קודם כל את ה-adjoint, ואחרי זה, בהנחה ש-A הפיכה, בואו נמצא את A מינוס 1, ונראה איזה נוסחה אנחנו מקבלים. אז הנה a-joint של מטריצה מסדר 2 על 2. זוכרים איך אנחנו מחשבים את המטריצה הצמודה? בשלושה שלבים. שלב ראשון, סימנים. ניקח מטריצה בשביל a-joint 2 על 2 ונשים את הסימנים פלוס, מינוס, פלוס, מינוס וכן הלאה. והנה מה אנחנו מקבלים. ה-joint של a, שלי, מתחילים בפלוס, לידו מינוס, מתחתיו פלוס, לידו מינוס. כל תזוזה משנה את הסימן מפלוס למינוס. בשלב השני, מה אנחנו עושים? שמים את המינורים. בואו נחשב. המינור במקום ה-1-1, מוחקים שורה ראשונה, עמודה ראשונה, זה הדטרמיננטה של מטריצה 1 על 1, שבתוכה יש את D. מה הדטרמיננטה של מטריצה 1 על 1? האיבר בפנים. לכן, המינור ה-1-1 של A הוא D, כתבנו אותו פה. עכשיו נעבור למקום ה-1-2. נמחוק שורה ראשונה, נמחוק עמודה שנייה. מה הדטרמיננטה של המטריצה שיש בה רק את C? נכון, C. עכשיו נעבור למקום ה-2 אחד. נמחוק את השורה השנייה ואת העמודה הראשונה, וניקח את הדטרמיננטה של המטריצה מסדר 1 על 1 שבתוכה יושב B. מה הדטרמיננטה של מטריצה 1 על 1 המספר שיושב בפנים, ולכן פה כתוב B. ובאותו אופן, מי שיש לנו כאן, אנחנו מוחקים שורה ועמודה שנייה, לוקחים דטרמיננטה ומקבלים את A. עכשיו עוברים לשלב השלישי, שחלוף. בואו נשחלף, מה אנחנו מקבלים? D מינוס C הולך לעמודה, מינוס b a הולך לעמודה השנייה. D מינוס C עמודה ראשונה, מינוס b a עמודה שנייה. זהו. המטריצה הצמודה של מטריצה A מסדר 2 על 2 זה D מינוס B מינוס C A. סיימנו את סעיף א', עכשיו סעיף ב'. אנחנו רוצים את ההופכית? בואו נשתמש בנוסחה שלנו. A מינוס 1 שווה 1 חלקי הדטרמיננטה, את זה אנחנו יודעים לעשות בעל פה, כפול ה joint אז בואו נרשום את זה. A מינוס 1 שווה ל-1 חלקי הדטרמיננטה, שזה AD מינוס BC. הנה. כפול, ה-adjoint. רגע, איך נזכור את זה? אה, שימו לב מה כתוב כאן. הלכסון ראשי מחליפים איברים, במקום AD כתוב DA. בהלכסון המשני מחליפים סימנים, במקום BC כתוב לי מינוס B מינוס C. שוב, זכרו, אחד חלקי הדטרמיננטה כפול, באלכסון הראשי מחליפים איברים, באלכסון המשני מחליפים סימנים. Hey, זה יצא לנו כמו שיר, אולי מישהו רוצה להלחין אותו, אני לא טובה בזה. בואו נראה דוגמה. אנחנו רוצים לחשב עבור מטריצה מרוכבת A את ההופכית שלה. הנה A, 1 ועוד I, 3 מינוס 4 A, 3 ועוד 4 A, 2 מינוס 2 A. וכאמור, בואו נראה ש-A הפיכה ונמצא את A מינוס 1. וואו. להראות שהיא הפיכה לא נורא, אנחנו יכולים לחשב דטרמיננטה, זה לכפול מספרים מרוכבים, זה לא נורא. אבל לחשב את A מינוס 1 לפי האלגוריתם של הצמדת המטריצה I2 ודירוג עד לקנונית, זה הרבה פחות סימפטי, למרות שהמטריצה היא 2 על 2. אז בואו נעשה את החשבונות לפי הפטנטים החדשים שלמדנו בשיעור הזה. אז הנה, הדטרמיננטה. 1 ועוד i כפול 2 מינוס i כפול 1, עוד פעם, 1 ועוד i כפול 2 מינוס i פחות 3 מינוס 2i כפול 3 ועוד 2i. הנה, שימו לב, יש לי פה 1 ועוד i 2 מינוס 2i. אם נוציא 2 החוצה, נקבל 1 מינוס i כפול 1 פלוס i, מספר כפול הצמוד, זה הערך המוחלט בריבוע. וגם פה, 3 מינוס 2i כפול 3 ועוד 2i, מספר כפול הצמוד, זה הערך המוחלט בריבוע. ולכן יש לי פה 2 כפול 1 בריבוע ועוד 1 בריבוע, כי את השתיים הוצאנו, ופה מינוס, מינוס, הערך המוחלט של 3 מינוס 2 i זה 3 בריבוע ועוד 2 בריבוע. סך הכל יוצא לנו מינוס 9. מינוס 9 שונה מ-0, זהו, דטרמיננטה שונה מ-0, המטריצה a הפיכה. והנה, נקבל את, לפי הנוסחה את A-1. A-1 שווה ל-1 חלקי הדטרמיננטה כפול ה-A-J. אלכסון ראשי מחליפים איברים, אלכסון משני מחליפים סימנים. 1 חלקי מינוס 9, 1 ועוד I, 2 מינוס 2I, החלפנו את המקומות, הנה. האיברים בחוץ, פשוט לשים מינוס, במקום 3 מינוס 4i יהיה לי מינוס 3 ועוד 4i, במקום 3 ועוד 4i מינוס 3 מינוס 4i. הנה, זהו. כל מה שנשאר לעשות, תכניסו את המינוס 9 פנימה, ומצאנו את a מינוס 1, בלי לדרג ובלי להתאמץ. זהו חברים, סיימנו להפעם. בפעם הבאה נראה דברים נוספים שקשורים למטריצה הצמודה. תודה רבה לכם.